אני פה בערד, קרה פה נס, אף אחד לא נהרג. אבל אנחנו לא רוצים לסמוך רק על הנס. היו 10 דקות שלמות מאז ההתראה ועד נפילת הטיל. הטיל נפל פה, בין הבניינים. ואם כולם היו נכנסים בזמן הזה למרחבים המוגנים, למקלטים שיש פה מתחת לכל בית, אף אחד לא היה נפגע. אם אתם במקלטים, אתם מוגנים. ולכן אני אומר, כל העם חזית, כל העורף חזית. במאבק הזה אנחנו מנצחים, אנחנו קודשים את האויב ועוד ידנו נטויה, אבל אני מבקש מכם, אזרחי ישראל, אחיי ואחיותיי אזרחי ישראל, כנסו למרחבים המוגנים. לא להיות שאננים, לא להיות אדישים. אתם שומעים את ההתראה הראשונה, ישר למרחב המוגן, ובעזרת השם נשמור כולנו על נפשותנו.